קודם כל לברך את בעל הבית, את בעלת הבית, שבעזרת השם הבית הזה ייפתח רק בשמחות, בלב שמח, בבריאות איתנה של כולם בעזרת השם, שיראו נחת מכל יוצא חלציהם, ילדים, נכדים בעזרת השם, הכל מתוך בריאות ושמחה. טוב, אנחנו נמצאים בפתיחתו של ספר שמות. את האמת היא, הספר הזה הוא ספר די מורכב, הוא מתחיל בשפה שלנו, זה נקרא ברגל שמאל. שיעבוד של בני ישראל במצרים, הרבה חושך, וזה תמיד תמיד נופל בתחילתה של השנה האזרחית, מה לעשות, כן? שתחילת השנה האזרחית תמיד נופל בחודש טבת, הכי גשום, הכי קר, הכי לא נעים, בקיצור. וחושך. וחושך, נכון, וגם חושך. למה באמת הגויים בחרו לעשות? זה במאמר המוסגר לכל היהודים שחוגגים ולא יודעים על מה הם חוגגים בכלל, לצערנו הרב. למה באמת תחילתה של השנה האזרחית מתחילה דווקא בחודש טבת? חשבתם על זה פעם? למה הם בחרו דווקא בתקופה הזו להתחיל שנה? מלא אנחנו מתחילים את השנה או באביב, ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, או בתשרי, גם תקופה קלאסית, מזג אוויר פנטסטי. אלה בחרו בדיוק בשלג, בבוץ, בגשם, בכל הזה. עכשיו מתחילים את השנה החדשה. חשבתם פעם? מה, למי עלה הרעיון המבריק הזה לעשות תחילתה של שנה דווקא באמצע החורף? אז תראו דבר מאוד מעניין, אנחנו מקבלים את הכל כבר כמוסכמות, זה הבעיה שלנו, שאנחנו לא שואלים, למה ככה? אף פעם לא חשבתי למה הראשון בינואר תמיד נופל בשיא החורף, כי הראשון בינואר זה בחורף, נכון? אבל למה באמת החליטו לקבוע שזה התאריך שאיתו מתחילה השנה האזרחית? בגלל שהיה בתאריך הזה הרבה רציחות של יהודים או משהו? ברור שכל חגיגה של הגויים זה תמיד מגיע על חשבוננו, לצערנו הרב. הרבה דם יהודי נשפך, וכמה כואב הלב שמבורות, זו המילה היחידה שאני יכול להגיד, איך אומרים, מילה טובה על הסיפור הזה, מבורות, אתה רואה כל כך הרבה בני נוער שבאים וחוגגים, שותים ומשתכרים ומתגעלים בכל השטויות, דווקא בתאריך הזה, אם הם יודעים שהגויים משתחצנים דווקא באלה ששפכו הכי הרבה דם יהודי, ודווקא אותו אחד שקרוי החגיגה על שמו, כמה דם יהודי הוא שפך ורצח במקומות שהוא עבר. על מה אנחנו, מה לנו ולחגיגות המוזרות האלו? אבל שוב פעם זה בורות, מחפשים כבר על מה לשמוח, לא יודעים כבר על מה. אז הנה, אפשר להרים כוסית, יאללה, בוא נרים כוסית. סיבה למסיבה, לצערנו הרב. אבל אני רוצה להגיד לכם, תדעו לכם, שכל דבר שהנוצרים עושים, כמעט הכל יש לזה שורש ביהדות. הם מעוותים, משנים, יש להם את השיטות שלהם איך לעוות את הדברים, אבל תמיד זה יושב בסופו של דבר על המקורות שלנו. זה לא סתם. מה קשור עלינו הזמן הזה? אז תראו דבר מאוד מעניין. ישנה גמרא. הגמרא מספרת שאדם הראשון, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בראש השנה, כידוע. אדם הראשון נברא בראש השנה. חפי באלול נברא העולם, יום השישי לבריאה, חמישה ימים אחרי חפי באלול, זה א' בתשרי. הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון ב' בתשרי, ולכן אנחנו נידונים כל שנה ב' בתשרי, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. איזה יום ראשון? יום ראשון של הבריאה, שאדם הראשון נברא. מדוע? כי ביום שהקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון, באותו היום נברא, באותו היום התחתן עם חווה. המדרש כותב, הגמרא מביאה את זה במסכת סנהדרין, עלו למיטה שתיים, ירדו ארבע. זאת אומרת, לא היה את זמן ההיריון ותהליך הלידה, אלא ההיריון והלידה לא היו כרוכים בצער. היום הצער שיש מהיריון ולידה זה הכללה. בעצב תלדי בנים, העולם המתוקן, העולם הנורמטיבי שאלוקים ברא, לידה לא אמורה להיות טראומה. לא הריון ולא לידה, וגם לא גידול ילדים. צער גידול בנים זה חלק מהמחיר של הכללה. אז אנשים בעיקר עוסקות בבית, אז לכן הם קיבלו את הצער בהיריון, בלידה, כל הדברים שקשורים לבית. הגבר בעיקר יוצא החוצה,
אז כללו אותו בחוץ, בזעת הפך תאכל לחם. אתם יכולים לראות פעם איך גבר חוזר מסוף יום עבודה, כולו מפורק. זה לא היה אמור להיות ככה. בן אדם לא היה אמור להביא את הפרנסה שלו בזעת הפיים. אף אחד בבריאה לא מזיע כדי להתפרנס. רק האדם מקולל. ברמת העיקרון זה לא היה אמור להיות ככה. אז כתוב שהם עלו למיטה שתיים, ירדו ארבע. מה זה ארבע? קין ומי עוד? לא, אבל לא נולד אדם. קין ותאומתו. חשבתם פעם איך קין ואבל התרבו? איך נוצרה האנושות? אם נולדו קין ואבל, זה שני גברים, איך האנושות המשיכה להתרבות? התשובה היא, לכל אחד מהם נולדה תאומה ביחד איתו. קין ותאומתו, אבל נולד עם כמה? עם שתי תאומות. שתי תאומות. ככה הקדוש ברוך הוא נתן לו. אז אחת הוא התחתן איתה, ועל התאומה השנייה התחילה המריבה. זו הייתה המריבה. שקין והבל רבו, הם רבו על התאומה השנייה. קין אמר להבל, התאומה השנייה מגיעה לי, כי אני הבכור. הבל אמר לו, התאומה השנייה מגיעה לי, כי היא נולדה ביחד איתי. אז כל אחד הייתה לו טענה, ואתם יודעים איך זה שמתווכחים, אז זה הגיע למה שזה הגיע. ואז למעשה כל דמי אחיך זועקים אליי מן האדמה. קין נולד לפני החטא, הבל כבר נולד אחרי החטא. שזה כבר התהליך הרגיל המוכר שלנו. הבל שאתה הילד השלישי של אדם הראשון, אבל קין עצמו, תהליך הלידה וההיריון והלידה שלו היו מיידים. זאת אומרת, לא היה פרק זמן. כל זה אגב קורה בראש השנה, כן? להזכירכם. בראש השנה נצטווה האדם לא לאכול מעץ הדעת. ראש השנה באותה שנה היה ביום שישי. נצטווה שלא לאכול מעץ הדעת. ובראש השנה, תוך שעה, עבר על ציוויו ואכל מעץ הדעת. ואלוקים אמר לו מיד לאחר מכן, רוח אלוקים מרחפת בגן, מהלכת לרוח היום, והאדם הראשון כתוב שהוא התחבא בתוך העץ, ואלוקים אומר לו, אייקה, לא שהוא לא ידע איפה הוא, ידע בדיוק איפה הוא נמצא, רק הוא לא רצה להפחיד אותו, רצה, איך אומרים, להיכנס איתו בדברים. אומר לו, אני מתחבא בתוך העץ. אומר לו, למה אתה צריך להתחבות? אומר לו, כי אני ערום. אומר לו, מי יגיד לך כי ערום אתה? עד עכשיו הסתובבת, לא הרגשת אם זה בושה. מה קרה שפתאום הרגשת בושה? אין זה. כי אם אכלת מן העץ, מה זאת אומרת? הרבה אנשים חושבים, אכל מהעץ, קיבל שכל. הוא הסתובב שם ככה, מה הוא חשב לעצמו? טוב שאכל מהעץ, לפחות היה לו שכל להבין איך להסתובב. התשובה היא בדיוק להפך, אנחנו הזכרנו את זה פה במסגרת השיעורים כמה פעמים. אדם הראשון היה כל כולו טהרה, כל כולו קדושה. הוא לא ראה בשום דבר מהגוף שלו כדבר פגום. לכן הוא גם לא הרגיש עם זה בושה. היה רע בעולם, היה רע, היו תאוות, היו דברים, אבל לא קשור אליו, הוא לא היה שם. ברגע שהוא נחשף למערכת השלילית, פתאום הוא קלט שלכל דבר חיובי יכול להיות לו גם פרשנות אחרת. ואז באמת זה בושה גדולה להסתובב איך שהוא מסתובב, ואז הוא התבייש, אומר לו אלוקים, מי חשף אותך למערכת, סליחה, מי חשף אותך למערכת השלילית? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מי חשף אותך למערכת השלילית? אתם יכולים לראות את זה למשל, לפעמים אולי בני נוער זה פחות היום, אבל נגיד ילד שמור, ילד בבית שהוא שמור, ואיך אומרים? ההורים דואגים שהוא יקבל מידע חיובי על החיים, כמו שאומרים. ופתאום אתה אומר איזה משפט, שהמשפט הזה יכול להיות לו פרשנות כפולה, ואתה רואה אותו שהוא מחייך, יש לו איזה הבנה נוספת עם מה שהיה. אתה כבר יודע, הילד שלך נחשף לתכנים שאולי לא היית רוצה. מי יגיד לך כי ירום אתה? אם אתה מבין שיש משמעות שלילית, זאת אומרת נחשפת שיש צד שלילי, וכרגע אתה מודע לצד חיובי וצד שלילי. לפני כן לא נחשפת. היית כל כולך קדושה, טהרה וחיבור לקדוש ברוך הוא. זה אגב המחיר של חטא צדת, עד היום אנחנו משלמים את זה. זאת אומרת, בלי לרצות, אנחנו מעורבים בטוב וברע. ואפשר לראות את זה. בעל נפש החיים רבי חיים ולוז'ין כותב, הוא אומר דבר מעניין. הוא אומר, אין דבר שבן אדם עושה בלי תערובת של טוב ורע. דוגמה, אדם עושה מצווה. עשיתם איזה מצווה טובה.
תמיד יש שם איזה נגיעה אישית, את עוזרת כבר למישהי, לב טוב, באמת, עם כל הלב את עוזרת לה. אבל בכל אופן יש בפנים את, את הקול הפנימי שאומר, היום את עזרת לה, מחר היא תעזור לך. בדרך כלל, זה בדרך כלל לא עובד ככה, אבל לפחות זה מה שאנחנו מדמיינים, שזה מה שיקרה. הדבר הזה הוא כביכול נקודה רעה, מה קרה? תעשי טובה בלי לחשוב מה תקבלי. אין מה לעשות, חלק מהתערובת שגם נכנס לנו משהו אישי. עכשיו הפוך, אם בן אדם עושה עבירה, אותו רעיון, את עושה עבירה זה דבר שלילי, אין דבר שלילי שאין בו נקודה חיובית. מה מתעורר לנו? נקיפות מצפון, למה עשיתי את זה, חבל שדיברתי, חבל שעשיתי, חבל שהלכתי. החבל הזה זה צד של קדושה. איך בדבר שלילי פתאום עולה חבל? התשובה היא, זה בדיוק התערובת, טוב ורע. ערבבו לנו את שניהם, כשאתה עושה מצווה, יש איזה משהו שלילי, אתה עושה עבירה, יש שם משהו חיובי. תמיד יהיה תערובת. העבודה שלנו זה לנסות לצמצם את הפערים, שיהיה יותר דברים חיוביים ופחות דברים שליליים, אבל זה עיקר העבודה. וזה למעשה היה כל התכלית, כל המערכת של אדם הראשון, שהוא התחיל את העניין שלו. וזה קרה ביום ראש השנה. אדם הראשון, בסופו של יום של ראש השנה, חטא, גורש מגן עדן. עכשיו תראו דבר מעניין. מחודש תשרי, הזמן הראשון שאדם הראשון נתקל איתו זה החורף, נכון? אחרי תשרי, אחרי החגים, מגיע החורף. בחגים, היום והלילה שווים 12 שעות אור, 12 שעות חושך. האדם הראשון לא הכיר את האנושות. ביום הראשון שהוא נברא, מסתכל 12 שעות אור, 12 שעות חושך. עשה עבירה, פתאום הוא רואה תופעה מעניינת. היום מתחיל להצטמצם. עברו החגים, כל יום יורד דקה. עוד קצת חושך, עוד קצת חושך, עוד קצת חושך. מגיע חנוכה, כמעט 10 שעות של אור, ו-14 שעות חושך. עכשיו תבט, בכלל חשוך. הסריחה ב-7, שקיעה ב-4.5, אתה בקושי מקבל שעות שמש. האדם הראשון התחיל לחשוש שמה בגלל החטא שלו השעות הצטמצמו עד שהשמש תיעלם. אנחנו צוחקים. אם הוא היה בשיעור לטבע של המורה, הוא היה יודע שהשמש לא נעלמת. היא מתכווצת, לא מתכווצת, סליחה, שעות האור מתכווצות, ושעות האור חבל שהוא לא היה אצלנו בבית ספר, נכון? אז ככה, האדם הראשון היה מאוד חכם, ותאמינו לי, מה שהמורה לטבע עוד לא למדה, הוא יכל ללמד אותה פי 10. היה בקיא בחוכמת התכונה. הוא לא היה כזה, סליחה על הביטוי, אידיוט, לחשוב שהשמש יכולה להיעלם. האדם הראשון אמר, יש פה משהו אחר. אני עשיתי עבירה. הטבע גורם צמצום והתרחבות. זה נכון, השעות היום מתקצרות, ובלי לחץ, גם שעות היום יתחילו עוד שבוע, אני חושב, זה כבר מתחיל לעלות. אמר אדם הראשון, אם עשיתי עבירה, מי יודע אם העבירה שלי לא תשנה את חוקי הטבע. זה מה שהוא פחד. עכשיו אני אגיד את זה בשפה שתהיה יותר מוכרת לנו. עכשיו זה עונה של חורף, כן? אם בן אדם בריא, נגיד יש לו איזה שפעונת ויראלית, אז מה אומרים לו? תשכב במיטה, כוסתה עם לימון ודבש, יומיים שלושה, אין מה לעשות. וזה עובר, נכון? ככה מתייחסים. אבל אם מדובר בבן אדם שגם ככה השם ישמור הוא חולה, ומגיע לו עוד השפעת הוויראלית הזו, פה כבר משגיחים עליו, אומרים לו, תשמע, יכול להיות שזה יכול לסבך אותך. למה זה יכול לסבך? התשובה היא שהמצב לא בריא, אז כל דבר קטן שאתה מכביד עם עוד משהו, יכול להכניס אותך לסחרור, זה הכל. אדם הראשון אמר, אם אני לא הייתי עושה עבירות, ברור שהעולם היה עולם כמנהגו נוהג, ברור, אני לא הייתי נלחץ. הפחד שלי זו העבירה שיכולה לשבש את חוקי הטבע. ולכן, הוא לא רק חי בחרדות, הוא גם עשה מעשים. הוא צם במשך 8 ימים, שאלוקים יסלח לו, ושלא לא יקלקל את הטבע בגלל החטא שלו. אחרי 8 ימים, פתאום הוא רואה, היום מתחיל לעלות, כן, בתקופה הזו. היום מתחיל לעלות, עשה חג 8 ימים, יום טוב, להודות לקדוש ברוך הוא. ומאז, כל שנה, בשמונת הימים האחרונים של השנה, הוא היה מודה לבורא עולם שחטאו
לא קלקל את המערכת, ושמונה ימים שזה מתחיל לעלות, היה עושה תודה לבורא העולם על היום שמתחיל לעלות. בקיצור, 16 ימים של חג, 8 ימים של יום טוב לקראת הסיום, ו8 ימים של יום טוב בתחילת העלייה. אומרת הגמרא, הוא עשה את זה לשם שמיים. הגויים לקחו את הימים האלו והפכו את זה לימים של עבודה זרה. לחג אחד, לחג שהשמש מצטמצמת, הם קראו לו סטרנורה. מה הפירוש? נורה זה שמש. נורה זה אש, שמש, יפה, אש ושמש. מה זה סטר? סיטרה, סיטרה, מה זה? צד. סיטרה אחרה זה הצד האחר, זה הכוונה, כן? לא, אתה לא מזכיר אפילו את הדברים השליליים. אתה אומר סיטרה אחרה, הצד השני, הצד ההוא. אז סטר, נורה, הכוונה, השמש בצד. לא, השמש בצד. השמש נמצאת באמת היום, אתם תראו, הולכת רק בצד דרום. לא במערב, לא במזרח, וגם לא בצפון. רק צד דרום, השמש, זה מה שנשאר מהיום. לא נשאר הרבה. השמש כביכול נמצאת בצד אחד. זה בשמונת הימים האחרונים. הם היו חוגגים את זה לכוכב שבתאי. מי שיודע קצת את התיאולוגיה של הנוצרים, עד היום זה סיבת החגיגות, מ-25 לדצמבר, עד הראשון לינואר, סוף השנה. חגיגות הללו לכוכב שבתאי, כל הקוראים לזה סטרנור, הם קוראים לזה די דומה, צליל דומה לצליל הזה. ומהראשון לינואר, שאז כביכול זה זמן, זה לא תמיד מדויק אצלהם, אבל זה זמן שהשמש מתחילה לעלות, שבוע של חגיגות. ולזה הם קראו לחג הזה בשם קלנדה, על שם המילה הרומאית קלנדרי. יפה. קלנדרי הכוונה תחילת שנה או תחילת חודש, התחלה של שנה. על שם זה הם חגיגו. לימים הנוצרים באו ולקחו את החג הרומאי הזה ואימצו אותו לעצמם. וזו הסיבה שזה נופל לנו תמיד הינואר הזה, נופל באמצע החורף. התשובה היא שורשו יושב באדם הראשון. כך אומרת הגמרא לפני 1600 שנה. שורשו יושב באדם הראשון. הימים שבהם הוא מודע לקדוש ברוך הוא שחטאיו לא שינו את האנושות. ועל זה הם לקחו ועשו את כל החגיגה, עשו את החטא. חטא אחד גדול. השם יעזור שבעזרת השם בעתיד לבוא, הימים האלו יתהפכו באמת לזזון ולשמחה ולא להוללות כמו שיש היום. אבל זו הסיבה שהזמן הזה הוא זמן לא טוב כביכול. וגם הפרשות שאנחנו קוראים עוסקות בנושא השיעבוד. שיעבוד של בני ישראל במצרים, הקושי, הסבל. ממש רואים איך זה נופל, כאילו השבתות הכי חשוכות עם הפרשיות הכי חשוכות. אבל פה לא באנו לדבר על החושך, כי מספיק יש בחוץ ואין צורך להוסיף. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לדבר על נקודת האור. דווקא על נקודת האור. אני אגע אולי, אני אתחיל מנקודה בתוך הפרשה, וזה נוגע, אם נתפוס את הרעיון, זה נוגע לכל אחד מאיתנו בזמנים בחיים שקצת חשוך לו. בזמנים שקצת קשה לו. יש לנו זמנים של אור, יש לנו זמנים של חושך. אז איך צריכה להיות ההתמודדות? בתורה מסופר שמשה רבנו פגש את אלוקים בסנה, בסנה הבוער, והאלוקים אמר לו, לך למצרים, פרעה יהיה קצת עקשן, אבל לא נורא, אני אתן לו, אני אעודד אותו, כמו שאומרים, בסוף הוא ישחרר אתכם. משה רבנו, איך אומרים בשפה שלנו, באמונה תמימה, אלוקים אמר לו, אז הוא הולך, פרעה לא אמר לו לעשות קצת מופתים, המתה, נחש, עניינים, קצת מים דם, אין שום בעיה, הוא ערוך לקשיים. זאת אומרת, הוא מודע, פחות או יותר נתנו לו את הצפי, לא תבוא, יזרקו עליך אורז, אתה תבוא, יהיה קצת מסע ומתן, קשוח, יהיו קצת מכות, אבל בסוף עם ישראל יוצא ממצרים. מה שקרה בפעל בשטח היה סיפור אחר לחלוטין. משה רבנו הגיע, וכך מספר את התורה, משה רבנו הגיע, פרעה מתעקש, כמובן, ומשה רבנו מודע לזה שאמורה להיות התעקשות, לא מתרגש, הולך בחזרה, מה שפרעה עשה, משה רבנו לא צפה. פרעה קורא לכל האחראים על עם ישראל, אומר להם, חבר'ה, אני רואה שיש לכם שעות מיותרות, לחשוב על גאולה, לחשוב על זה, באים הביתה, נשאר לכם זמן פנוי לראות טלוויזיה, אני רואה, אה? ניתן לכם עכשיו עבודה, שלא יהיה לכם זמן לחשוב אפילו, מחשבה אחת מיותרת. עד היום היינו מספקים את חומרי הגלם, מהיום אין חומרי גלם, והמכסת הלבנים תבוצע, הכל יהיה על מתכונתו, המכסה לא יורדת, ואתם תשיגו גם את חומרי הגלם. ומי שלא, הרי תמיד זה מגיע עם איומים, ומי שלא,
יכניסו את הילד שלו, כי שם כל אישה ילדה שישה בבטן אחת, נכון? יש הרבה ילדים בבית. ייקחו ילד אחד שלו, יכניסו אותו במקום הבלוק. אנשים יצאו לעבודה כמו מטורפים. תנסו רגע לדמיין מה זה שבן אדם יוצא לעבודה ויודע שהבני משפחה שלו הם בני ערובה להספק היומי שלו. כתוב שהם הוציאו איתם את הנשים, אמרו לאישה, בואי תעזרי לנו, חייבים עזרה, חייבים עוד ידיים, הכפילו את כוח העבודה. כל מי שיכול היה לצאת לעניין הזה, כולם יצאו. המדרש מספר שהייתה אישה אחת בהיריון, קראו לה רחל בת שוטלח, זה היה השם שלה. וגם היא יצאה לעזור שם לבעלה, כי כולם יצאו. היא יצאה לעזור לבעלה והיא הייתה בהיריון, ובגלל המאמץ, נכון. כל הבלגן מה שהיה, היא הפילה את פרי בטנה. והיו שם צעקות, היא אמרה שנפל העובר. ומי הקשיב שאנשים מטורפים כדי להספיק את המכסה? ושם ישמור, הילד התגבל בתוך הבלוק. היו שם צרכות ברמה כזו שכל אחד רק צריך להבין. המדרש כותב שבאותו רגע ירד מלאך גבריאל לבריכות הטיט והחמר ולקח את הלבנה הזו עם העובר שנמצא בפנים והעלה אותה עד לכיסא הכבוד. לימים כאשר הגיע מתן תורה ועם ישראל ראה מראות אלוקים, אז התורה כותבת משפט מאוד מעניין, ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר וכעצם השמיים לתואר. מה זה תחת, כל הכוונה משל ונמשל, כן, לברור עולם זה לא רגל ולא יד, אבל הכוונה היא שלפניו הייתה לבנת הספיר. לבנת ספיר? מה זה לבנת ספיר? בחיים לא שמעתי על כזה סוג של בלוק, אני מכיר איתונג. מה זה לבנת ספיר? אומרת הגמרא, אל תקרא ספיר אלא שפיר, אותיות מתחלפות. לאותה הלבנה, העלו אותה למעלה עד לכיסא הכבוד, כביכול שהקדוש ברוך הוא היה צר לו בצרות של עם ישראל. המדרש כותב שלא הספיקו את המכסה. זה היה צפוי מראש הרי שלא הספיקו, זה לא משנה הקצב. ואז באו לאנשים הביתה ולקחו להם את הילדים חיים, הכניסו אותם בתוך הלבנים, אבוי ליהודי שניסה להוציא את הבן שלו משם. אלה שלא הספיקו, גם קיבלו הצלפות שוט. ובסופו של יום משה רבנו מופיע ואומר, גאולה, גאולה, אתם מבינים לבד מה עשו לו? כמעט לינץ'. אמרו לו, התורה כותבת, אמרו לו, למה באת? היית במדיין עשרות שנים, הרי הוא לא היה במצרים. הוא 60 שנה, הוא היה בגיל 20, ברח, חזר בגיל 80. 60 שנה לא היית, היית פה עבודת פרך, אנשים עבדו קשה, אבל אנשים חזרו הביתה. אתה באת יום אחד, תראה זה בלגן. אנשים פה לא שורדים. אז אמרו לו, אתה באת לתת חרב ביד פרעו לאורגנו. הם לא צחקו, זה באמת ככה. אמרו לו, גם ככה הוא לא סובל אותנו. אבל עד היום הסתדרנו איתו, עכשיו באת, איך אומרים, הוספת שמן למדורה, הוא יחסל פה את כולם. משה רבנו ליצא הוא לא נערך. זה היה משהו בתרחיש שלא הודיעו לו מראש שזה אמור להיות. אז כתוב, הוא נעמד שם על יד אחד הקירות, השם ילד שצרח חי. והוא צעק, ריבונו של עולם, מאז באתי לדבר בשמך, הרה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך, ריבונו של עולם, זה, אמרת גאולה, אין לי בעיה, מסע ומתן, לוקח זמן, אני ערוך, שוטף 90, שוטף 120, אבל ריבונו של עולם, לא לזה התכוונתי, תראה איזה בלגן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה משה רבנו, נהיית מרחם יותר ממני, אני לא רואה את כל הבלגן הזה שקורה פה, פרעו מתנהל בחלל ריק. אין דבר שאדם יכול לעשות בעולם בלעדי הקדוש ברוך הוא. אז אני גם נמצא בעניין הזה. אז אתה חושב שאתה מרחם יותר ממני? אמר לו, אתה רואה את הילד הזה שצועק? אמר לו משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תן לי רשות להוציא אותו. אמר לו, אין בעיה, אתה החלטת שאתה יותר מרחם. תוציא. תוציא ותראה מה יהיה. הוציא ועוד איך הוציא. הוציא את הילד הזה, לילד הזה קראו מיכה. מיכה. מיכה, למה איזה מין שם זה מיכה? משם זה מלשון מה? מעוך. אומרת הגמרא, מיכה נקרא על שם שנתמחמך בבניין. כבר השם ישמור, הילד היה מרוסק בפנים. הוא הוציא אותו מתוך הלבנים. משה רבנו אמר, הילד הזה הוא הבן המאומץ שלי. אני לוקח אותו, אני מגדל אותו. המיכה הזה, בואו, אנחנו אומרים, נסתכל קצת קדימה לאורך ההיסטוריה.
המיכה הזה עשה הרבה מאוד צרות לעם ישראל. חטא העגל נזקף הרבה לזכותו של המיכה, שמשה רבנו היה שם למעלה בשמיים. לימים מיכה עשה פסל לעבודה זרה, כולכם מכירים את הסיפור, פסל מיכה, והוא הפעיל בית תמחוי, בית שמתנים אוכל חינם בלי תשלום, ומי שרוצה גם אחרי זה יכול, יש פה איזה פסל, אפשר לעבוד גם עבודה זרה. אז אנשים באו לאכול כי היו רעבים, ואחרי זה כבר לא הרגישו נעים, וזה אתה גם ככה יושב, תראה איזה בן אדם נחמד, היו הולכים לעבוד עבודה זרה. והיה מחטיא את עם ישראל על אם הדרך, וכתוב שהיה יוצא עשן מהכתורת של העבודה זרה של בית מיכה, ומתערב בעשן של הקורבנות של משכן שילו. איזה תערובת של טוב ורע. האבל של משכן שילו, הקורבנות של משכן שילו, זה ריח ניחוח אישה להשם, ואיתו גם ריח ניחוח לעבודה זרה, ושניהם מתערבבים יחד. כתוב שמלאכי השרת רצו לפגוע במיכה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תניחו לו. למה? אמר להם, הוא נותן אוכל בחינם לאנשים. תראו מה זה כוח של צדקה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, בן אדם שנותן צדקה, אין לו מושג איזה הגנה הוא מקבל על עצמו. הגנה משמיים. לא רק בעולם הזה, אלא גם בעולם הבא, אחרי 120 שהנשמה יוצאת, יש לה הגנה בכוח של מצוות הצדקה. אמר לו, בוא, חוטא, בוא נפגע בו. אמר להם, חוטא, חוטא, אבל לא פוגעים בו. למה? הוא נותן אוכל בחינם לאנשים, עם כל הכבוד למה שהוא עושה. אבל הדבר הכי כואב פה בכל הסיפור, זה לך שעצמו כואב, אבל הדבר הכי כואב, שמיכה, כדי לתפעל את העסק הזה, היה צריך מישהו ככה, כמו שאומרים, שישתף פעולה, מישהו שיהיה פופולרי. אז הוא חיפש כהן, כמו הכהנים שעבדו בבית המקדש, הוא חיפש איזה אחד מהמשפחה של אהרון הכהן, שיטפל בעסק. אף אחד לא רצה, מי משוגע ילך לעבוד בית עבודה זרה? טוב, אז בסוף הוא עזב את הכהנים, הוא החליט ללכת על משפחה של הלוויים. גם לוי זה טוב, הוא מצא לוי. יהונתן בן גרשום בן משה. נכדו הישיר של משה רבנו, מהבן הבכור שלו גרשום, יהונתן הבן שלו, היה כומר לעבודה זרה בבית של מי? של מי שמשה רבנו הוציא מתוך הקיר. זה התודה רבה, שהוא אמר, לקח את הנכד של משה רבנו, הוציא אותו לתרבות רע. מה באמת היה הרעיון? אז פה באמת צריך להיכנס טיפה יותר לפנימיות. אני מקווה שהדברים שאני אומר כאן כרגע לא יהיו עמוקים מדי, אבל אם כן תצטיידו עם שנורקל, כי אנחנו צוללים. האריז"ל כותב דבר מאוד מעניין. אומר האריז"ל, אני חוזר בחזרה עכשיו לתחילת השיעור, שהאדם הראשון חטא בחטא עץ הדעת. כיוון שהוא היה אדם הראשון, הוא היה הפוטנציאל של כל הנשמות שעתידים להגיע לעולם. היו מגולמים בו. שהוא פגם בעצמו, הוא פגם למעשה בכל אחד מאיתנו. כי כל נשמות כלל ישראל, האנושות כולה, היו כלולים באדם הראשון. חטאו של אדם הראשון לא רק היה חטא אישי פרטי, אלא היה חטא שפגם בכל האנושות כולה. כתוצאה מכך שנבראו לימים אותם הנשמות, ירדו לגופות, ממש, היו גופים שהסתובבו, הם היו נשמות מאוד קשות, כי הם היו נשמות שנפגמו. זאת אומרת, לצד זה שהם היו קדושות מאוד, אז גם הם נפגמו מאוד. זאת אומרת, אני אסביר את זה בצורה פשוטה יותר, שאני השם ישמור, אם אני רואה בן אדם שנפל, שוכב על המדרכה, שבורים לו הידיים והרגליים. אני יודע שהוא נפל מהגג. אם הוא רק נקע את הקרסול, אז כנראה הוא נפל מאיזה מדרגה, פספס כמה מדרגות. כמה שאתה רואה בן אדם מרוסק יותר, אתה מבין שהנפילה שלו הוא היה במקום גבוה יותר. כמה שאתה רואה בן אדם שהוא פגוע ברמה קלה יותר, הנפילה שלו ממקום נמוך יותר. שאדם הראשון פגם, זה הייתה התרסקות. מהשמיים לארץ. לכן הנשמות שהגיעו זה דור המבול. שמות קשות, עוברות עבירות, כל התאוות שבעולם הכי שפלות, ותשחט הארץ מלפני האלוהים. זאת אומרת, נהיה מצב שפשוט השחיתו כל דרך. אתה אומר, מאיפה באתם? התשובה הם הגיעו ממקום גבוה. בגלל זה הם כאלה מרוסקים. בגלל זה הם מגיבים בצורה שבה הם מגיבים. הנשמות הללו בעיקר, הפגימה של דור המבול הייתה, בעיקר בהשחטת דור ההמשך.
וזה יהיה עיקר חטאם, ותמלא הארץ חמס מלפני האלוקים. לכן אגב הגיע מבול של מים ושטף את הכל, אי אפשר להשאיר את האנושות אפילו עוד רגע אחד. הנשמות הללו לא הצליחו, לא, זה, איך אומרים, ירדו לפה פעם אחת, היה בלגן שלם, קטסטרופה. אמר האלוקים, אני לא מוותר, הם נשמות גבוהות, אני מוריד אותם פעם נוספת, צ'אנס מספר 2. והנשמות ירדו פעם שנייה. הפעם, דור הפלגה. אלה שבאו ואמרו, בוא נבנה מגדל, נגיע עד לשמיים. איך בונים מגדל? אפשר לחצוב אבנים בהר, לא רוצים אפילו את האבנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו נייצר אבנים, נלבון לבנים ונעשה את זה בחמר ובכבשן ובתית, ונבנה מגדל ונעלה למעלה ונלחם בקדוש ברוך הוא. הבעיה של דור הפלגה הייתה בעיה של כפירה. זו הייתה הבעיה של דור הפלגה. ברור העולם יורד, אומר כולם פה ביחד, בקיצור, האנושות התאגדה, אבל הכיוון ההפוך. אין מה לעשות, אנחנו מפיצים אותם, המגדל נהרס, אותו דור חלקו מתו, חלקו הפכו להיות קופים, פילים, כן? על פי היהדות, לא האדם בא מהקוף, אלא הקוף הגיע מהבן אדם. זאת אומרת, החץ הוא לכיוון ההפוך. לא האדם מגיע מהקוף, אלא הקוף מגיע מהבן אדם. לכן שהולכים לגן חיות, זה סתם שתדעו, זה מצווה, כן? אני כל פעם שאני הולך עם הילדים לגן חיות, שמגיעים לקופי אדם, לא לכפיפונים האלה שעושים כל מיני פעלולים. יש תמיד צ'ימפנזות, יש כאלה קופי אדם, גם נותנים להם כל מיני שמות, עוד מעניין. שמגיעים לכלוב של קופי אדם, יש ברכה מיוחדת שמברכים למי שמבקר לפחות יותר מחודש. בדרך כלל מבקרים פעם, פעמיים בשנה, אני יודע מה בגן חיות. לא כזה אטרקציוני, אבל שבאים לבקר, אם זה אחרי 30 יום מהביקור הקודם, יש ברכה שמגיעים לכלוב של הקופים, מברכים ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, בשם השם, משנה הבריות. זה הייתה בריאה, הייתה כמונו, מחוץ לכלוב, אבל הם הסתובב להם איזה משהו, אז בורא עולם ניבל אותם, ואז נוצר קוף אדם, יש להם אגב אינטליגנציה והרבה, אבל הם קופים. לא עוזר, הם יהיו בכלוב, אף אחד לא יוציא אותם. ואחרי זה אנחנו מתקדמים הלאה ומגיעים לכלוב של הפילים, איפה שהתאילנדים שם עם הכובעים מסדרים מסביבם. שמגיעים לכלוב של הפילים, יש עוד פעם את אותה ברכה. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, משנה הבריות. הפיל היה כמונו. אלא מה? כיוון שהם חטאו, אז בורא עולם קצת העריך להם את האוזניים, שיהיו קצת אוזניים גדולות, עיוות אותם, משך להם את האף, שיהיה אף ארוך מדי. אפשר לראות את מבנה הגולגולת של הפיל, די דומה למבנה גולגולת של אדם. על פי, כמובן, בהגדלת פי 20, 30, אני יודע כמה. אבל כתוב שזוהי הסיבה שהפילים, הקופים והפילים, נהפכו מאדם, הקדוש ברוך הוא ניבל אותם, וזה דור הפלגה, שם פילג אותם. אמר הקדוש ברוך הוא, הנה ניסיון פעם שנייה, לא הלך, בקיצור, הורדתי אותה, עוד פעם בלגן. הדור הזה נמחק. בורא עולם אומר, אלה נשמות גבוהות, לא מוותר, יכול להיות פה תיקון, אני הולך להוריד אותם פעם שלישית. לאן? אומר בורא עולם, הפעם הזו, אין אפשרות לטעויות, זה חייב לצאת טוב. הפעם הזו אני מוריד אותם למצרים. אבל רגע, לפני שהם יורדים למצרים, אני שולח את יוסף הצדיק. יוסף הצדיק עשה פעילות רוחנית במצרים עם כל הניסיונות שלו, עם כל הדברים שלו, שהוא הכשיר את הקרקע הרוחנית לקראת בואם של בני ישראל. יעקב אבינו יורד, משפחה נורמלית. 70 איש, זה לא כזה בשמיים. שיש לך 12 ילדים, אז 70 נכדים, זה משפחה כוללת, זה לא ביג דיל. אומר הקדוש ברוך הוא, יופי, תרדו. ברגע שהם הגיעו למצרים, ובני ישראל פרו, וישרצו, וירבו, ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. תוך כמה שנים הגיעו לחצי מיליון. עכשיו שזה עם, מתחיל השיעבוד. והשיעבוד הזה הוא שיעבוד קשה, בחומר ובלבנים, לא בלוקים. אתם תעשו את הלבנים. מה צריך לעשות? תבנו מגדל, פתאום ורמסס. מוכר לכם מאיזה מקום? מי אלה שלבנו לבנים ובנו בניינים? קדימה, עכשיו אתם תעשו את זה בכפייה. היה עוד דבר, נכון? דור המבול, השחיתו את דור ההמשך. פרו קם בבוקר, גוזר גזרה.
אנחנו זורקים את כל הילדים ליאור. כל בן שנולד זורקים אותו ליאור. נשמע מוכר? כן. מוכר מאוד, אבל הפעם זה מגיע בכפייה. הצער הזה, הקושי, השיעבוד, פעל מירוק בכוחות הנפש של עם ישראל. ואותם הילדים שנתמנו בבניין, זה לא היה באופן שרירותי. אלה הם היו נשמות קשות מאוד, שזה היה התיקון שלהם על מנת שיזכו להגיע לאן שיגיעו. ואז שמשה רבנו נכנס, הוא לא רואה את כל התהליך. מרגע, מה זה? מה? ברור העולם, אתה לא מרחם? אמר לו, אז אתה יודע את התוכנית יותר טוב ממני, תוציא. תוציא, הוציא אותו. הילד עשה מרורים למשה רבנו. כמה צער היה למשה רבנו שהנכד שלו נלקח לבית שלו, כהן לעבודה זרה. הנכד של משה רבנו שהוריד את התורה לכל עם ישראל כולו. זה היה הקושי וזה היה הצער. אחרי המירוק, עם ישראל יצאו ממצרים. ולמה הם זכו? לקבל את התורה. אומר דוד המלך בפסוק, אני אמרתי, אלוהים אתם, ובני עליון כולכם. כולם זכו להגיע למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. פסקה זוהמת הנחש. לא היו מתים, שום דבר. במתן תורה, כתוב, והמכתב, מכתב אלוהים, חרות על הלוחות, חרות הכוונה, חירות, חירות ממייצר הרע, לא רצו לעשות עבירה. חירות ממלאך המוות, לא היה מוות, נגמר. אני אמרתי, אלוהים אתם, אתם עכשיו כמו מלאכים, ובני עליון כולכם. אבל אחרי חטא העגל, אומר משה רבנו, אכן, כאדם תמותון, טוב, חזרתם להיות בחזרה, ואז חזר הקלקול בחזרה לעולם. זאת אומרת, השיעבוד הייתה לו מטרה. הוא לא היה כתכלית, הוא היה כאמצעי כדי להגיע למטרה הרבה יותר גבוהה. רק אנחנו לא ראינו את זה אז באותה תקופה. הדבר הזה, אני רוצה לומר לכם, היסוד הזה כתוב בפרשה, וכמו שאנחנו יודעים, אין דבר שקורה בעולם שאין לו מסר בשבילנו. אם הקדוש ברוך הוא כל כך מרחיב, ודווקא הפרשה הזו נופלת בתקופה הזו, חורף, בוץ, קר, אומר הקדוש ברוך הוא, תדע לך, יש זמנים של קושי, אבל כל קושי נועד למרק אותנו. אם אנחנו סובלים עכשיו איזה סבל מסוים, כל סבל שבן אדם סובל, שידע הדבר הזה פשוט מזכך אותו, מוריד ממנו. לכן אנחנו רואים כבר בסלנג, אפילו לא חושבים, כפרת עוונות, כפרת עוונות. מה הוצאנו מהפה? כפרת עוונות. ושתדעו לכם שברגע שבן אדם מתעורר לתשובה, הרבה פעמים האיסורים, הכאבים עוזבים אותו. הרבה פעמים הכאבים עוזבים אותו. סיפר לי יהודי אחד, הוא יש לו סבל מהרבה בעיות בריאותיות. הוא אומר, לפני שבועיים הוא הרגיש לחצים בחזה. ממש, היה לו ככה כאבים גדולים. אמר לי, אשתו, הוא מכיר כבר את המצב הבריאותי שלו, אמר לה, מיד לבית חולים. הוא אומר, הוא נוסע בדרך לבית חולים, אפילו לא לקחו אמבולנס, הם גרים שם מיד אזור תל השומר. הוא אומר, נסענו לכיוון בית החולים. בדרך, אני אומר לעצמי, רגע, הלב כואב? מה מסמל הלב? הלב מסמל על הרהורים, נכון? הרהורי הלב, הלב כאילו מערער, למרות שמערערים במוח, כן, אבל אומרים הרהורי הלב, אדם מדבר מהרהורי ליבו, לב זה הרהורים. אמר ריבונו של עולם, הבנתי, כנראה משהו בהרהורים שלי לא היה ראוי, אני מערער עכשיו הרהור של תשובה. הוא אומר, הוא לא הגיע לבית חולים, עוד לפני הבית חולים ירדו הכאבים. הגיע, עשה בדיקות, הכל תקין, חזר הביתה. פשוט אומר, אני הבנתי שאם כאב לי משהו, זה סיבה. היה עוד איזה צדיק אחד בבני ברק, שגם הוא היה לו באמצע התפילה, פתאום התמוטט. כאבים בצד, כואב לו שם אזור הקליות משהו, כאבי תופת. אמר, תקחו אותי מיד לבית חולים. בדרך שהוא נסע לבית החולים, לבלינסון, אומר, כליות, כליות, מה זה מסמל הכליות? מה זה בא להגיד? אמר, אוי, כליות יועצות, הכליות נותנים לאדם עצה. הוא אומר, אני עכשיו דיברתי על איזה מישהו לשון הרע, הוא יודע שם איזה משהו, הוא לא בסדר, הוא לא בסדר. ריבונו של עולם, נתתי עצה, דיברתי על מישהו שלא בצורה טובה, ריבונו של עולם, אני מבקש סליחה. הוא אומר, הכאבים, הלכו פחתו, נעלו. שבן אדם באמת תופס למה יש לו איזה קושי והוא מביא את עצמו להסיר את האבון, אז אין צורך לייסר אותו.
הרי כל האיסורים נועדו להגיע למטרה, למרק. אז אם אני קופץ למטרה בכוחות עצמי, אתן את זה בשפה שלנו, ילד מגיע עם בוץ. אם הוא מתחיל להתווכח, שהוא לא רוצה להתקלח, ולמה, למה, מה קרה, וזה, מלחמת היהודים, אמא שלו תגרור אותו לאמפתיה, תכניס אותו. אבל אם הוא מגיע עם הבוץ ואומר, אמא, אני רץ להתקלח, אני בא, אני מביא לך מגבת חמודי, היא כבר עודפת אחריו. הוא הגיע לתכלס, אז בשביל מה לריב? כל אחד שקורא לנו קושי מסוים, מלמד אותנו משה רבנו, לקושי יש איזושהי מטרה. ולכן גם בתקופה חשוכה, ואתה קורא על השיעבוד, תדע לך שיש פה גם מטרה שהיא חיובית בסיפור הזה. היה כאן בירור, תיקון, באמת שיצאנו אחרי זה לאור גדול, אז זכינו לקבל את התורה. ופה ראיתי חידוש נפלא מאוד, שלפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שנתקרב אליו, זה לא לפעמים, זה תמיד ככה. הוא רוצה שנתקרב. ואם אנחנו לא מתקרבים, אז הוא שולח לנו איסורים, כדי שנתפלל טוב יותר. אתם, בואו, אני איך אומרים, מגיע מהשטח. מתי מתפללים כמו שצריך? תפילה ככה, תפילה טובה. שלא טוב לך, שאתה צריך משהו, שלא טוב לך, שמשהו תקוע. תראו איזה תפילה טובה. שהעניינים מסתדרים, איזה תפילה יש לנו? נחמדה, כן, לא ברוכים, אבל איך אומרים? תודה רבה, אוטומטי, נכון, אוטומטי. זה העבודה שלנו. אז תבינו מה קורה בשמיים. הקדוש ברוך הוא אומר, וואי, איך אני מתגעגע לתפילות שלו? אז מה הוא עושה? אנחנו לפעמים מזמינים את זה על עצמנו. ותראו באיזה טיפשות. אם אנחנו ניתן שהכל טוב, ניתן צעקה לקדוש ברוך הוא, תודה, תודה רבה, השם, אני רוצה להודות לך, אני רוצה לעשות מצוות, כי טוב לי. אז בשביל מה לייסר אותו? אנחנו שומרים על קשר טוב עם הקדוש ברוך הוא. אבל ברגע שטוב לנו, אנחנו, איך אומרים, בשקרת השוטף, ורק כשרע לנו אנחנו מרביצים את הצעקות החזקות, אז הקדוש ברוך הוא אומר, דווקא נתגעגעתי לצעקות, אבל אם זו הדרך, אז איך אומרים, אולי ניתן לך כמה איסורים כדי שתתעורר. אנחנו יכולים במו ידינו להרחיק מאיתנו הרבה מאוד סבל. אם נתפוס את המערכת, אדם יכול להוביל את עצמו לאור, לחיבור עם הקדוש ברוך הוא, אם הוא תופס את העניין הזה. וזה אגב מטרתם של כל האיסורים. אני סיפרתי את זה פה פעם בעבר, אני חושב, כמעט בטוח. אבל אולי בכל אופן נתועל את העניין, נחזור על זה שוב פעם. היה איזה מיליונר אחד שבנה גורד שחקים בתל אביב שם, לא יודע פה מה קורה, אבל באזור המרכז, אני לא יודע לאן הם מחפשים לטפס שם. מגדלי בבל, לא מגדל אחד. אחד עושה תחרות עם השני, מי יגרד את העננים יותר. בקיצור, אז אחד בנה, מיליארדר אחד בנה איזה מגדל, ויום אחד בשעה 4 אחר הצהריים הוא הגיע לשם, ועניין אותו לראות מה קורה בקומה ה-32. יש היום את המעליות האלו, מעליות עובדים, המעליות הכתומות, כן? נכנס, פתח את דלת הביטחון, סגר, לחץ על הכפתור 32, וזה התחיל לקחת אותו שם על הגלגל שיניים הזה, מחוץ לבניין, עולים עד הקומה 32. הגיע למעלה, נכנס, יש שם רמות של קצת מלט, קצת, אני יודע, מאבני חצץ, בלטות שכבר מתחילים לשים עוד מעט. כמו שהוא נכנס, תורק את הדלת של המעלית, זה דלת כזו, רשת ברזל כזו, פתאום הוא שומע, צ'יק, הדלת ננעלת, והמעלית יורדת אוטומטית למטה לקומה הראשונה. חפש איפה יש כפתור, אין כפתור, הזמנה מלמטה. העניין הוא שהוא תקוע למעלה בקומה ה-32, ואין פה אף פועלים, 5 אחר הצהריים אנשים הלכו. הוא רצה להתקשר למנהל העבודה שישלח לו את המעלית. הפלאפון הוא שכח באוטו. בלי כלום. מה הוא עושה עכשיו? הוא נעמד שם בחלון, ראה אנשים הולכים כמו איזה נמלים, התחיל לצעוק להם, אבל מי ישמע אותו קומה 32? טוב, מיליארדר, מה הוא עשה? היה לו חבילה של שטרות. כלב שטר אחד של 100, זרק. שטר יורד לאט לאט, יורד לאט לאט, מגיע למטה, אמר מי שזה יגיע, הוא ירים את העיניים, אני אעשה לו, תקשר עם מישהו. הלך 200 שקל, אבל שווה. הוא רואה בן אדם עובר, הוא יורד לו 200 שקל ככה, הופ, תופס אותו, מכניס בכיס, הולך. אפילו לא ירים את הראש. כילף עוד שטר, זרק. כילף עוד שטר, זרק. בקיצור, הוא מתחיל לראות לאט לאט למטה. מתחילה התגודדות, אנשים מרביצים, לוקחים. הוא לקח את כל הערמה, התחיל לזרוק. נופלים השטרות, מה זה, אנשים משתתחים. אף אחד לא מרים עיניים. מכות עד זוב דם. שלי, אני לקחתי, אף אחד לא מרים עיניים. אה,
אמר, זה לא עסק, אני יכול להישאר פה עד הבוקר. לקח הרימה של אבני חצץ, שם היה, זרק למטה, נפל על אנשים פליף פליף, אנשים קיבלו ככה על הראש. כולם, הלו, מי זרק שם האבנים? או, זה אני! שלחו לי את המעלית. זה לא משל. הקדוש ברוך הוא זורק לנו שפע. אתה מתחיל לריב עם החבר שלך, בלה, תוריד את העיניים, בלי עין הרע, מה אתה מסתכל? מה? ההוא רב איתך, זה רב עם ההוא, לא, לקחת לי, גנבת לי, ההוא עושה לי ככה, ההוא... אף אחד לא מרים עיניים לשמיים, מאיפה נופל כל השטרות? מאיפה זה מגיע? זה מגיע מהקדוש ברוך הוא ששולח לאדם שפע. ברור לא אומר, אז אתה לא מדבר איתי. טוב, אני צריך איתך קשר, לוקח קצת חצץ, זורק לך, כואב לך פה, כואב לך שם, זה לא מסתדר, ההוא נתקע? וואי וואי, איזה תפילות אתה מרים. אלוקים, מה קרה? מה אתה עושה לי בעיות? אומר הקדוש ברוך הוא, בדיוק זה העניין. זה העבודה שלנו. לזה אנחנו צריכים, ותדעו לכם, שבכל קושי, בסופו של מסלול של קושי, מחכה לנו הסוכריה, מחכה לנו הישוע. ולכן כמה שנתפלל יותר, קווה אל השם, חזק ויאבץ ליבך. לפעמים יש דברים שאנחנו לא יודעים. אני אומר לכם את האמת. לפעמים יש כל מיני מקרים ששואלים אותי, מה אתה אומר? למה יכולה להיות כזו בעיה? את האמת היא על עצמי, אני לא יודע הרבה בעיות למה יש אותם. בטח לא על אחרים. אבל כל מיני מקרים. אז אני אומר, בדבר כזה, אדם צריך להתפלל שהתפילה, שהקדוש ברוך הוא יאיר לנו את העיניים, מה הוא רוצה? הוא מדבר איתנו, משהו פה חורק, משהו לא הולך. השם, מה אתה רוצה ממני? אולי אתה רוצה ממני יותר להתחזק, אולי יותר ללמוד, אולי פחות לדבר לשון הרע, אולי להתחזק בשבת, לא יודע במה, כל אחד מכיר את עצמו ויודע במה, איפה צריך, איזה ברגים צריך להדק אותם טוב יותר. יכול להיות שזו הסיבה, אבל אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, לעמוד מול המראה של עצמו, ולהגיד איך הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אראה. אם אנחנו קולטים את זה, אני אומר לכם, אנחנו על מסלול של ישוע, כי פשוטו, אין צורך בצרות, בשביל מה? הרי אתה תפסת את הרעיון, אז אם תפסת, אז אפשר להגיע לתכלס. בורא עולם רוצה איתנו את הקשר. זה למעשה הסוד הגדול שמסתתר, שבסופו של דבר מגיע ישוע. אני רוצה לרדת לקראת נקודת סיכום של העניין, רגע אחד ברשותכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. תודה רבה. אני רוצה לרדת לנקודת הסיום. היה בית ספר של בנות תיכון שנסו לסוף שבוע תיכון דתי, נסו לסוף שבוע לצפון. היום זה לא בטיחותי כל כך, או כן בטיחותי כבר, אני לא יודע. חלק מהמסלול היה ככה, יום שישי חרמון. עושים את החרמון, לאחר מכן אכסניית נוער כזאת שהם נופשים, שם הם יהיו כל השבת, ומוצאי שבת חזור לכיוון אזור המרכז, היו גרים פה באיזה מושב, איזה משהו, חזור לכיוון מרכז הארץ. הכל, ההנהלה סדרה את הכל, קטרינג, רוח, כל מה שצריך, שיהיה אוכל כשר, בטיול גם כן, לא צריך להביא שום דבר, ארגנו את הכל. בשעה 3 לפנות בוקר, כולם התאספו בחצר בית הספר, עלו משם על אוטובוסים, וממש עם שחר הם כבר היו באזור הצפון. בשעה 11-12 בצהריים סיימו את המסלול בחרמון, כולם רעבות עד לשד עצמותיהם, רק משהו לאכול. המנהלת אומרת שם על אחת הבנות, יש בבגש תא המטען של האוטובוס, יש את הצידניות עם כל הסנדוויצ'ים, עם הכל, שיוכלו. שבת נכנסת מוקדם, אנחנו נוסעים לבית הערכה, אבל נעשה עכשיו ארוחת בוקר. פותחים את הבגש, אין צידנית. איפה הצידנית? הבת שהייתה אחראית להוציא את הצידנית ולהעלות אותה לאוטובוס, וואי, שכחתי את הצידנית בבית הספר. כל האוכל של הבנות. אז מה? אין אוכל. את האמת היא, היו בנות באמת עם מידות טובות, במקום לצעוק עליה, אמרו לה, לא נורא, התחילה לבכות, כי לא נעים, כולם לא אוכלים בגלל, וכולם רעבות, רעבות. אמרו לה, לא נורא, עוד כמה שעות גם ככה נכנסת שבת. אז בסדר, הייתה חוויה, היינו בחרמון, בוא נהנה ממה שיש, אז לא היה אוכל, לא קרה שום דבר, יש לנו ארוחת שבת טובה. הם הגיעו לשם לערב שבת. לאותה שבת, כך מספר הרב חיים זעיד, הזמינו אותו לתת שם דברי תורה באותה שבת. הוא אומר, אחרי תפילת ערבית, כל הבנות נכנסו שם לחדר האוכל, היו שם ריחות של
מטבח, ואם בכל יום זה מגרה, אז ביום של צום זה מגרה פי 200. הבנות היו מורעבות, סלטים, לחמניות על השולחן, הכל, הריח של המרקים, של העופות המבושלים, הדגים, הם רק מדמיינות, עושים קידוש שמסתערות. מתחילים לשיר שלום עליכם, פתאום אחת הבנות ניגשת למנהלת ולרב זעיד, והיא אומרת לו, כבוד הרב, יש פה משהו חשוד. מה קרה? היא אומרת לו, אני אחראית על המטבח של לארגן את כל הזה, אני רואה שהיו ערבים שהוציאו כל מיני ארגזים מהבגש של הרכב, הכניסו, סדרו אוכל. זה לא נראה לנו שזה דבר שהוא... בואו ניכנס ונראה. נכנסים, רצו שם את המנהל של העסק הזה, אחד, בחור יחסית צעיר, אמרו לו, מה קורה פה עם האוכל, מה זה, זה אנחנו לא מכירים, את זה לא הזמנו. אמרו לו, לא, אל תדאגו, הכל כשר, הכל זה. היא אומרת לו, המנהלת, אבל אנחנו סיכמנו על קטרינג מסוים שהוא בדץ. אומר לה, כן, אבל ביטלתם את מוצאי שבת, אז לא היה משתלם להזמין פעמיים את הקטרינג. בקיצור, הלכתי לחנות אחרת, אבל גם כשר, בדץ, הכל בדץ. איזה בדץ? הבדץ הכי טוב. שזה מתחיל כאלה משפטים. ומה הערבים? לא, לא, הם רק היו, הביאו את זה, לא, הם לא קשורים בכלל לעניין. ומה זה המגש פיצה שיש פה מעל התנורים? לא, הם רק בבוקר עשו פיצה בתנור, אבל באמת הכל חיממו פה את העוף כשר למאדרין, הכל בדץ, הם הבינו איזה בדץ, והכל שם טרפה. הוא אומר, תוך כדי הוא גם קצת הסתכל בסלטים, כמה מהסלטים היו סלטים חיים, במלוא מובן המילה. בקיצור, הוא הבין שהוא הביא את זה מהכפר, לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, אבל זה לא אוכל, זה לא מה שסיכמו. מה עושים? אומר, הם לא ידעו מה לעשות. הוא אמר, טוב, אני ניגש לבנות. עומדים לפני קידוש, כולם רעבות, אומר להם, רגע, בנות, אני רוצה להגיד משהו. יש שינוי בתפריט. לא משנה מה התפריט, העיקר שיהיה אוכל. אומר, אני מתפלל להשם שייתן את הכוח. הוא אומר, אני יודע איזה פצצה, אני הולך להוריד. אומר להם, תראו, התפריט לליל שבת, אוכלים לחמניה עם מלח. בשבת בבוקר, מלח עם לחמניה. בסעודה שלישית, לא משנה הסדר, אפשר לחמניה עם מלח או מלח עם לחמניה. מה קרה? טק טק טק, סיפר להם את הסיפור עם הערבים, עם האוכל. חלק התחילו לצחוק, חלק התחילו לבכות, חלק התעלפו בכלל מרוב רב. מה נאכל? אמר להם, תדעו לכם, זה ניסיון שהקדוש ברוך הוא מנסה. רע לכם, קשה לכם, אבל זה לא במקרה, גם שכחו את האוכל של יום שישי, גם יש בעיה עם האוכל של שבת, זה לא, יש פה ניסיון. בואו נהיה חזקים, נעבור את השבת כמו שצריך. אומר, יאמר לזכותם של הבנות, באמת, אכלו רק לחמניה. אומר, ונתנו שם הרצאות חיזוק ודברי תורה, ו... הייתה שבת של רוממות, רק הרוח, בלי הגוף, למה אוכל לא היה שם. מוצאי שבת, הניסיון לא היה קל, אבל הם עמדו בו. מוצאי שבת כולם עלו על האוטובוס, אומר, ומי שרדף אחריהם היה המנהל של המקום. הוא אומר, אני רוצה להחליף איתך, אתה הרב של הקבוצה והמנהלת, אני רוצה להחליף איתכם שתי מילים. הוא אומר, אין לכם מושג מה אתם עשיתם לי השבת. הוא אומר, מגיעים לפה הרבה בני נוער, עזבו את הוונדליזם, מה שקורה כאן, שהנזקים שאנחנו צריכים לסדר, אבל אין דבר כזה שאני אכין אוכל ואף אחד לא יבוא למטבח לפלח משהו. שאתם אמרתם, אנחנו לא נוגעים, אמרתי, בסדר, עוד רגע יבוא, הבת הזאת תבוא, וזאת תגיע, וזאת תבקש משהו. מכיר את זה. אף בת לא נקשה לקחת אוכל. מאיפה החינוך הזה? מאיפה אתם בארץ? אז אמרו לו שהם מאזור מסוים, באיזה משב. אמר, אני מבקש, יש לי בקשה. אני רוצה שתסדרו לי, אני גר במקום זה וזה. אני לא אדם דתי ואני גם עוד לא יודע אם אני מסוגל. אבל אני רוצה שהילד שלי יגדל בחינוך דתי. אם זה מה שאתם מצליחים להביא לרמה כזו של שליטה, בנות בצום, אני רוצה שהילד שלי יהיה לו רמה כזו של שליטה. אני רוצה שתרשמו את הילד שלי לזה. בסדר, אתם גרים שם? אין שום בעיה. שלושה ימים לאחר מכן המנהלת מקבלת טלפון ממזכיר המועצה שם, מישהו שאחראי על המקום, ראש המועצה רוצה להיפגש איתכם. את האמת היא שהיא וראש המועצה זה חתול ועכברו.
היא רוצה תקציבים לבית הספר, והוא לא מוכן להעביר תקציבים כאישה דתיים הולכו מכאן, בקיצור מלחמות היהודים. אם הוא מזמן אותה, תמיד זה לא מסתיים טוב, תמיד זה בעוד איזה קיצוץ. הוא הגיע ורואה אותו ניחוח. אומר לה, תגידי, מי זה זה וזה שקשור אליכם, המנהל של המקום? היא אומרת לו, אנחנו היינו אצלו בשבת, אירוח. אומרת לה, אומר לה, את יודעת אצל מי הייתם? הבן אדם הזה הוא אחד מהלוביסטים שקשורים בליכוד לאיזה משהו, מקושר עם כל המי ומי. הוא הרים לי טלפון, אמר לי, תשמע, אני לא יודע מה, אבל את הבית ספר הזה, אני רוצה שתפנק אותו. הם יושבים בקרוונים, צדר להם בניין. יש להם בניין, תעשה להם אנטנה. אני לא יודע מה, אבל משהו שיהיה להם, אני רוצה ש... עכשיו הם רבים כל הזמן על קרוון ומבנה. הוא אמר, אני מעביר לכם תקציב של מבנה. וזה בזכות מה? בזכות התגברות, היה צום. אבל כולם קיבלו בסופו של דבר מבנה. רגע, הסיפור לא נגמר. התקשרו לרב סעיד, אמרו לו, תראה מה זה, הקידוש השם הזה, תראה מה גרם. הוא הכניס את הילד שלו למוסד דתי, הבנות הרוויחו בניין, תראו כמה דברים טובים. הרב סעיד סיפר שהוא סיפר את זה. צולם במצלמה, התגלגל בכל העולם, כמו שכל סיפור יכול להתגלגל. אומר, ואחרי תקופה של איזה חודשיים, שלושה, הגיע טלפון מלוס אנג'לס. שמענו את הסיפור, התרגשנו, ביוזמה ברוכה של הקהילה היהודית, הם גייסו כסף לציוד לבית הספר, כיסאות, שולחן הדברים, אספו 100,000 דולר, לציוד, לטובת ציוד בית הספר. רגע, אבל הסיפור שלך, סיפרת שהבנות יצאו שבת ולא אכלו ולא נהנו, אנחנו החלטנו שאנחנו רוצים להוציא אותם שבת פיצוי. לאן? לבית מלון בכינר. בית מלון, לא בית הערכה ולא קטרינג. בית מלון כמו שצריך. שישבו, יעשו שבת ושתהיה שבת טובה. אז זה על חשבון הקהילה שלנו, אנחנו מפרגנים לכל הסמינר. הם הגיעו לשם. ומי גם הגיע לשם? המנהל שם, של האכסניה. גם הוא הגיע. אבל הבן שלו היה שם, הם הסתובב עם כיפה קטנה יפה, פאות מסלסלות. הוא לא היה דתי, אבל הבן שלו כבר היה בחינוך דתי. ללמדך לפעמים בן אדם בקושי. בורא עולם רואה את כל התהליך. הוא אומר, אתם יודעים מה? בוא נעשה ניסיון. לא אוכלים ביום שישי, לא אוכלים בשבת. נכון, זה קשה. אף אחד לא אמר שזה קל, אבל תראו מה היה מונח כנגד. כמה קידוש השם, כמה ברכה, כמה הצלחה, ולא באמת הפסידו. בשורה התחתונה לא רק שלא הפסידו, עוד הרוויחו יותר מזה. חוויה כפולה ומכופלת. זה הניסיונות של החיים. ברגע שאנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא בנקודת הקושי, שם אנחנו פותחים את שערי ההצלחה. אז השם מזכה אותנו שבאמת את המוסר השכל הזה, אני מדבר ואני נמצא איתכם ביחד. אני לא מבחוץ, אני מאותה סירה, פעם היא עולה, פעם היא יורדת, ככה זה בחיים. לפעמים מצליחים יותר, לפעמים פחות, אבל העיקר זה לנסות להתחבר. גם שיש קשיים, גם שיש התמודדויות, גם שיש ניסיונות. שמזכה אותנו בעזרת השם, שנזכה לקדושה, טהרה, ותמיד להיות מחוברים לקדוש ברוך הוא. אנחנו נסיים בחידוש קטן מהספר מעבר לסגולה, ספרו של הזרע שמשון. אנחנו בעזרת השם מקדישים את זה לרפואה שלמה של כל המשתתפים כולם, בריאות איתנה. ברוך השם, אחד מהיהודים שהתפללנו אליו, משה טוב חי בן ברכה, שהיה ממשתתפי השיעור הקבועים בבית המדרש של הרב יגאל כהן בבני ברק, שכל שבוע אנחנו מסיים את השיעור, הוא התמוטט בערב ראש השנה, הוא טיפס על סולם, נפל, סיפרתי לכם את זה, והגיע במצב מאוד קשה לבית החולים, היה מחוסר הכרה במשך זמן די ארוך, אבל ברוך השם, השתדלנו להקדיש את השיעור הזה לרפואתו השלמה ביחד עם כל המשתתפים וכל אחד בענייניו הוא. ברוך השם, חלה הטבה מפתיעה. ובעזרת השם, אנחנו מצפים שעוד יחזור לשיעור בריא ושלם. הזרע שמשון עצמו, כמו שאומרים, לא נשאר חייב. ברגע שעוסקים בתורתו, הוא אמר, מי שיעסוק, תעשו לעילוי נשמתי, אני אעשה בשביל ההצלחה שלכם בכל העניינים. אז אנחנו נגיד עכשיו חידוש קטן. אנחנו בעזרת השם רוצים, כמו שאמרתי במפגש הקודם, להדפיס את הספר פעם נוספת, כדי שבאמת יהיה זיכוי הרבים, אנשים פותחים, לומדים, מי שרוצה יוכל להיות שותף איתנו בעזרת השם, יוכל לגשת לגברת כהן, להיות שותף איתנו בעזרת השם יתברך, שנוכל להדפיס את הספר, ועוד יהודים בארץ ובעולם ילמדו בו, וכל פעם שיהיה, לא משנה איזה יהודי שיפתח וילמד חידוש,
אתם הייתם שותפים לזה. הספר הזה גרם לכם להיות בשותפות מלאה. אז מי שירצה, בשמחה רבה, יוכל להיות איתנו כרגע שותפים, ובעזרת השם יתברך, יזכה ויזכה. חידוש מתוך הספר זרע שמשון. בפרשת שמות, דיברנו ככה גם במסגרת השיעור, על הגידול הלא טבעי שהיה לעם ישראל. זה לא סתם היה גידול לא טבעי, אלא עם ישראל, המצרים ניסו גם כן למנוע ממנו את הגידול הזה. אחד מהדברים הם עשו עבודה כל כך קשה שהגברים לא רצו לחזור הביתה. חבל, אין כוח עד שתלך מהשדה לבית ותחזור בבוקר מהבית לשדה, עדיף לישון בשדה, לקום בשדה ולהיות במקום עבודה. יש כאלה עד היום אגב שככה עובדים. בחרו לעצמם ככה, סוג של חיים כזה. איך אמר לי מישהו, נהג מונית, הוא אומר מה שחסר זה רק שאשתי תזרוק לי קרית מהחלון ואני ישן במונית 24 שעות. מה, לא, החיים שלך, אתה לא בן אדם, לא מגיע לך גם קצת לחיות. אבל זה הייתה עבודה. כתוב שאנשים לא ויתרו להם. היו מגיעות לשדה, ורוחצות להם את הפנים, ומביאות להם דגים, והם היו אוכלים, ואז האישה הייתה מוציאה מראה קטנה. והיא הייתה אומרת לבעלה, אתה יותר יפה ממני. דרך כלל זה להפך, כן? היא אומרת לו, אתה יותר יפה ממני, והוא איך שהיה נראה, כמו סימן שאלה מעלך, הוא היה אומר לה, את יותר יפה ממני. ואז היה מתחיל ויכוח מי יותר יפה ממי, שכל אחד מפרגן לבן הזוג שלו, וכתוצאה מכך עם ישראל פרו ורבו. לאחר מכן, שהיו נולדים הילדים, הם היו נשארים בשדות. המצרים היו באים לתפוס אותם, והקדוש ברוך הוא היה עושה נס, והם היו נבלעים באדמה. על זה אמר דוד המלך, שאמר הקדוש ברוך הוא, על גבי, חרשו חורשים, העריכו למעניתם. כאילו חרשו על גבו של הקדוש ברוך הוא, כי כל הילדים נבלעו בתוך השדה. אחרי זה שהמצרים היו הולכים, הילדים היו מבצבצים ויוצאים בחזרה, אבל איך הם יאכלו? הקדוש ברוך הוא היה נותן להם שני אבנים. אבן אחת הייתה עם שמן, אבן שנייה הייתה עם דבש, והילדים האלה היו אוכלים ומתחזקים. המלאכים היו נמצאים בשדות, מגדלים אותם, מחזקים אותם, ובבוא היום הם היו חוזרים בחזרה לבית שאף אחד מעולם לא ביקר בבית. הם כל אחד בדרך נס היו יודעים לאיזה משפחה הם שייכים. אמר לי מישהו, לא יכול להיות, איזה מין דבר זה. אמרתי לו, בטבע זה קיים פרפרים, נדידת הפרפרים. הרי יש להם אזורי רבייה ויש להם אזורי גידול. ויש עכשיו סוג של פרפר שהאזורי הרבייה שלו זה באזור אמריקה הצפונית, ואזורי הגידול שלהם זה באמריקה הדרומית. והם עושים מסע, הזחלים שנולדו באמריקה הצפונית, עושים מסע של אלפי קילומטרים למקום שהם שם צריכים להיות גדלים. מי מביא אותם לשם? הרי הם לא ידעו מאיפה ההורים שלהם באו. אחד מהדברים שלא מבינים, אבל המערכת היא בנויה ככה, שהקדוש ברוך הוא יודע לתת לכל אחד את המקום שלו. הם ידעו, חזרו לבית. כל התהליך הנפלא הזה, הניסי הזה, אומר הזרע שמשון, רמוז במילים. ובני ישראל פרו וישרצו, וירבו ויעצמו במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. אומר, בני ישראל פרו, הפריון לא היה טבעי. וישרצו, הלידה הייתה בשדות. וירבו שהמלאכים היו מחזקים אותם. ויעצמו, שהם גדלו בשדות, במאוד מאוד, שהם היו אוכלים מאוד זה אבן אחת, ומאוד שני זה האבן השנייה שהיו עליהם אוכל ומזון, שהם יוכלו לחיות שמה. ותמלא הארץ אותם, שכאשר הגיעו המצרים, הם היו נבלעים בתוך האדמה. ותמלא הארץ אותם. על כל הניסים האלו, רמז הכתוב, ברמז דק, שבני ישראל, הגידול שלהם היה בצורה ניסית ונפלאה. אנחנו מתפללים שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יראה לנו ניסים כמו של יציאת מצרים, שנזכה לראות בעזרת השם בגאולה השלמה במהרה בימינו, כי מי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. תדעו לכם שמה שקורה כרגע בצפון, זה ניסים גדולים מאוד. המנהרה האחרונה שגילו שם כביש עם דו נתיבי, זה לא יעלה על הדעת, השם ישמור, איזה אסון יכול היה להיות. ואיך הקדוש ברוך הוא מראה לנו ברחמיו וברוב חסדיו, ומדברים שזה היה עניין של כמה ימים, עד שזה היה מושלם באופן סופי, וזה יכול להיות אסון גדול מאוד לעם ישראל. אז הקדוש ברוך הוא מגן עלינו, מראה לנו את הניסים, לא מגלים את זה לפני, וגם לא מגלים את זה מאוחר מדי, בדיוק בתזמון,
שאנחנו יכולים לראות את חסדיו של הקדוש ברוך הוא. כמה צריך להודות ולהתפלל שברוא העולם יראה לנו את האור בקצה המנהרה, ויראה לנו את הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן. תודה רבה לכולם על ההקשבה.